שלום, ברוכים הבאים לראשון מסדרת הסרטונים ארדואינו למתחילים בעברית. אני עידו גנדל, זה ארדואינו, ואנחנו מתחילים. כשאומרים ארדואינו, הכוונה בדרך כלל לדבר הזה, מעגל מודפס עם מספר רכיבים אלקטרונים שנדבר עליהם בהמשך, אך למעשה, ארדואינו היא מערכת אקולוגית שלמה שמורכבת משלושה אלמנטים. האלמנט הראשון הוא החומרה, זה הלוח הזה, לוחות ארדואינו נוספים שקיימים בשוק, הנה מספר דוגמאות, וציוד היקפי שאפשר לחבר ללוחות האלה. האלמנט השני הוא התוכנה. הנה תוכנה שאנחנו יכולים להוריד בחינם מהאתר arduino.cc. באמצעות התוכנה הזו אנחנו כותבים את הקוד שירוץ בסופו של דבר על ארדואינו. והאלמנט השלישי הוא הקהילה, שזה קהילה גדולה של חובבים ומקצוענים שמשתפים מידע ועוזרים אחד לשני ללמוד את ארדואינו ולפתח פרויקטים. כדי להבין מה זה בעצם ארדואינו, בואו נחשוב על המחשב האישי שלנו. המחשב מקבל מידע דרך המקלדת, עכבר או מסך מגע, ומוציא מידע דרך המסך, הרמקולים, אולי המדפסת. אם נרצה להפעיל משהו בעולם האמיתי, אפילו משהו פשוט כמו להדליק מנורה קטנטנה כזאת, לד, לא נוכל. מעבר לאמצעי הפלט והקלט הרגילים, המחשב פשוט לא בנוי לאינטראקציה עם העולם הפיזי. גם ארדואינו הוא מחשב, קטן וזול וחלש מאוד, הפרמטרים הביצועיים שלו נמדדים באלפיות, אפילו מיליוניות של המחשב האישי שלכם. וגם הקלט והפלט שלו פרימיטיביים מאוד. למעשה, כל מה שהוא יודע לעשות זה לקרוא מתחים חשמליים ולהוציא מתחים חשמליים דרך החורים הקטנים האלה שאתם רואים כאן. אבל זה בדיוק מה שצריך כדי ליצור מערכות שקולטות מידע מהסביבה הפיזית ושפועלות בה, מה שמכונה מחשוב פיזי. בעזרת ארדואינו אנחנו יכולים ליצור רובוטים שמתחמקים ממכשולים, לבנות מערכות ניטור שעוקבות אחרי מזג האוויר או זיהום אוויר, לבנות צעצועים אלקטרוניים עם אורות וצלילים, לוחות בקרה לתזמון, לשליטה, שליטה מרחוק במערכות אחרות, ועוד ועוד ועוד. הנה מפסקים כל מיני שאפשר לקרוא אותם, חיישן אינפרה-אדום, חיישן קרבה, תצוגות למיניהן, מנועים. בנוסף, הארדואינו הוא דרך מעולה ללמוד אלקטרוניקה וללמוד תכנות, ומאפשר לאנשים בלי רקע בתחומים האלה להיכנס אליהם בצורה ידידותית וחלקה, כל אחד בקצב שלו וכל אחד לפי הכיוונים שמעניינים אותו. אז זה ארדואינו על קצה המזלג. בסרטונים הבאים אני אסביר איך לבחור את לוח הארדואינו שמתאים לכם, ואילו רכיבים נוספים תצטרכו כדי להתחיל לעבוד איתו, ולאחר מכן נתחיל לתכנת פרויקטים אמיתיים. אז תודה שצפיתם, להתראות בסרטון הבא.